boy. שלא יהיה פה רוח או משהו. Thank you.
שופט, תוציא צהוב!
כאן, ולך, לך עומר! על הטל פוקוס! Oh.
Oh.
mir bringst du hört. עידן לבד שם, עידן! אך, איזה כל הזמן! טאפ, טאפ! בוא טל, בוא טל! אני אשתגע. Thank you.
יש לך צהוב! טמבל! Hey! Hey! Master Albert! Albert!